ביום שישי בא, פגשתי איזה יהודי, הוא אמר לי, דיברנו קצת על המצב, אז אמר לי, תשמע, תראה, אתה יודע איזה קטרוג יש על עם ישראל? אז אמרתי לו, איזה קטרוג יש על עם ישראל? אמר לי, תשמע, תראה איזה חוסר צניעות, איזה פריצות. אמרתי לו, אתה אומר שהפריצות זה קטרוג? אז אני אגיד לך משהו, הפריצות זה סינגור על עם ישראל, זה לא קטרוג. אז הוא לא ברסלב, אז הוא אמר לי, הברסלבים, ככה, אני ראיתי במבט העיניים שלי, הוא אומר, לא יודע, משוגעים, תמיד הם הופכים את הכל. הכל תמיד הפוך אצל הברסלבים. אמרתי לו, אני אגיד לך דבר פשוט, אגיד לך דבר פשוט. יש פריצות מה שלא היה מעולם. מי עושה את הפריצות? הקדוש ברוך הוא נתן רשות, זה העניין של הקדוש ברוך הוא, אבל הוא נתן רשות לסמך מהם להוריד כזאת פריצות לעולם. יש לך יותר ממיליון אתרים של תאומה גמורה, לא של תאומה חלקית, לא אני מדבר על סרטים, הרבה הרבה יותר קשה מזה. איפה שאתה הולך, אתה רק רואה, רק אתה רואה חוסר צניעות. אמרתי לו, אם הקדוש ברוך הוא הרשה לסמך מהם להוריד כזה פריצות לעולם, אני לא מתערב, זה העניין של הקדוש ברוך הוא. אבל זה ודאי שאנחנו לא אשמים. מה יעשה הנער ולא יחטא, אם מקיפים אותו מכל הצדדים, מכל הצדדים מקיפים אותו כל הזמן בניסיונות ובפיתויים, אדרבה, אמרתי לו, יהודי שמתחזק לשמור את העיניים, רק רוצה לשמור את העיניים בדור הזה, זה צדיק גדול. האדם רק אומר לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא ליפול בכל מיני דברים לא טובים, זה עבודה של צדיק גדול. הפוך, אתה אומר שזה קטרוג, אני אומר שזה סינגור. מה זה? הקדוש ברוך הוא העמיד אותנו במצב כביכול, לא כביכול אנחנו, כי מאוד מאוד קשה לעמוד בכל הניסיונות. לכן זה סינגור על עם ישראל, זה לא קטרוג. בסוף הוא קיבל את זה. אז ברוך השם, אז אנחנו צריכים למצוא נקודות זכות, נקודות זכות לפני הקדוש ברוך הוא, על עם ישראל. אז הדבר הראשון, גם אם אנחנו רואים שיש עבירות, גם אם אנחנו רואים שיש דברים לא טובים, אבל בוא נתבונן בנקודה היותר פנימית, כמה עם ישראל אשם בדבר הזה, כמה אשמים היום. אם בחור, היום במשפחה טובה, משפחה משכילה, איך זה הולך, איך זה, יש התפתחות, אתם יודעים, יש כזה, באגף החינוך יש מחלקת התפתחות הנער, מה הם ממליצים? אתם יודעים, אני אגיד לכם מה הם ממליצים, זה קורה כמעט בכל המשפחות הטובות, בגיל 3 לחבר אותו לכבלים, שהוא יהיה משכיל, אז מגיל 3 הוא רק רואה תמונות מול העיניים שלו, מרצדות של סרטים. וכיוון שהילד ברוך השם מתפתח, הוא לומד טוב, הוא מדבר יפה, הוא כבר יודע את האותיות, בגיל 7 מחברים אותו לאתרים, שיהיה משכיל בכל האתרים. אז כשילד גדל בכזה מציאות, אז מה אנחנו נרצה עכשיו? שלא יהיה לו יצרה. שהכניסו לו, הזריקו לו את כל התאוות של העולם הזה, מגיל 3 מזריקים לו את זה לתוך הורידים. מה רוצים? אז הפוך, זה צריך לדעת שזה לימוד זכות על עם ישראל. לכן כל אחד היום, מה, באמת, אז הבעל שם טוב אומר, אנחנו לא יודעים את זה, אבל באמת הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה אנחנו נמצאים, הקדוש ברוך הוא לא יודע את הניסיונות הקשים שיש לנו, ודאי וודאי שהוא יודע. רק מה הוא רוצה מאיתנו? אומר הבעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא לא בא אלינו בטענות בכלל על היצר הרע שיש בעולם. למה הוא לא בא בטענות? הוא הוריד אותו לעולם. אם הוא לא היה נותן לו רשות, הוא לא היה יורד לעולם. אומר הבעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא לא בא בטענות על היצר הרע. הקדוש ברוך הוא מצפה שאנחנו מתוך היצר הרע נצעק אליו. ברגע שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, ברגע שאנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא, באותו רגע נמשכים רחמים וחסדים עצומים על עם ישראל. זה דבר תורה מאוד ידוע מהבעל שם טוב. הפוך, וככל שהאדם יותר הורידו אותו לתוך מציאות היצר הרע, יותר יש לו יותר ניסיונות, כל תפילה והתעוררות שלו עולה למקום יותר ויותר גבוה. אז זה הדבר הראשון שאנחנו לומדים, ממה שהגל ירזיה אומר, הכל נקבע בבית דין של מעלה, ואנחנו צריכים להמשיך רחמים לכל דיבור שלנו. צריך לדעת, אדם אומר, אבא, רחם עלינו, באותו רגע יש רחמים. בפרט בתקופה כזאת.